היום נטייל בגן לאומי עין חמד. ירידה קלה מהמולת הכביש המהיר המחברת תל אביב וירושלים, ואתם נמצאים במקום חמד. הצלבנים שבנו בו את מבצר החווה שלהם נהגו לכנות אותו אקוואבלה, שמשמעו מים יפים. זאת בגלל יופיו המרהיב של המקום. אנחנו נמצאים בגן לאומי בית שאן. היה מי שכינה אותו פתחו של גן העדן. היו פה כנענים ומצרים, יוונים ורומאים, ואחריהם הגיעו הביזנטים, ואפילו מוסלמים היו כאן. עד שיום אחד, בחודש ינואר, בשנת 749 לספירה, רעידת אדמה גדולה החריבה את המקום. סיור מרתק אל גן לאומי הרודיון, ארמונו המפואר של אורדוס, הצופה לירושלים. כאן בחר אורדוס להיקבר, וכאן הסתתרו לוחמיו של בר כוכבא במחילות תת-קרקעיות. לאחרונה יתרו הארכיאולוגים את הקבר המדובר, ואתה יותר מתמיד שווה לערוך ביקור בארמון המלכותי. העיר קיסריה ידעה תקופות של פריחה וסגסוג, אך גם תקופות של הרס ושקיעה. סי פריחתה הייתה בתקופה הרומית, בייסד המלך הורדוס עיר נמל מפוארת. היו בה בקיסריה כל המרכיבים הדרושים לעיר רומית המכבדת את עצמה. מערכת רחובות שנבנו שתי וערב, תיאטרון, היפודרום, מקדשים ועוד. ביקור בגן הלאומי קיסריה מפגיש ישן וחדש, ומעניק חוויה היסטורית ומודרנית גם יחד. בנות, תראו איזה פסלי שיש מדהימים. וואו, ממש יפים. נו, אז עכשיו את יודעת למה קוראים לקיסריה קיסריה? כן, על שם הקיסר. איזה קיסר? אני לא יודעת. שי? קיסר רומא.